כל חי אונליין, 93fm.co.il. בוקר טוב וערב ערב ערב שבת שלום למיכי יוספי. בוקר טוב ומבורך. אנחנו נמצאים בשבוע מיוחד בסמיכות ליום ירושלים. אחד הדברים שאני לפעמים אוהב לעשות זה לשאול את המבוגרים שבאותה עת כבר היו מה שנקרא במיטב שנותיהם, מה הייתה התחושה הטבעית, הספונטנית, באותו רגע שהתבשרו בכלי התקשורת או איש מפי איש על שחרורה של ירושלים. יצא לך פעם לשאול אנשים את השאלה הזאת? האמת שיצא לי כל הזמן לדמיין את עצמי אם אני הייתי באותם ימים, איך הייתי מרגיש. ומה תספר לנו איך היית מרגיש? אני עדיין מנסה לדמיין את זה, אתה יודע, זה... כן. בכל אופן, בדרך כלל התשובה היא על התרגשות נפלאה ודמעות ובכי ספונטני. כן. בעצם יש את ה... וזה מעבר לדיבורים או מאמרים על חשיבותו של היום הזה, מה שנקרא הנשמה היהודית חשה את גדולתו של הרגע באותה עת שירושלים מוחדה. לפני מספר ימים גם קראתי או שמעתי על שגריר ארצות הברית בישראל, שסיפר שבאותו ילד ששוחררה ירושלים, הוא רואה את הוריו יושבים מול הטלוויזיה ובוכים. הוא הבין שמשהו מאוד משמעותי קרה לעם היהודי. בעקבות זה הוא סיפר גם שהבר מצווה שלו הייתה בכותל. אני אומר את זה בהקשר לכך שהנה יש לנו את ההזדמנות לשמור בשמחתה של ירושלים, לאו דווקא באירוע רשמי או במשהו ידוע מראש, אלא לפתוח את הלב, לתת לזה את, את האפשרות להיות לשמחה הזו, לברכה הזו. הרבה פעמים אני גם מתבונן בנקודה הזאת, תחשוב איפה ירושלים מופיעה בחיינו. חזל הכניסו אותה בכל ברכת המזון. תראה מה זה, היהודים הללו מסיימים לאכול, תן תודה על המזון. זה בסדר, זה טבעי, תודה לקדש ברוך הוא, מה אתה דוחף פה את ירושלים? אובני ירושלים, הולכים לנחם אבלים, במקום לנחם רק תאבל על כאבו וצערו, מוסיפים בתוך שאר אבלי ציון בירושלים, לפחות בחלק מהנוסחים. כן. חתן וכלה נכנסים תחת החופה, איזה שמחה, איזה יופי, פתאום שוב מערבים את ירושלים, משכחך ירושלים, עוד ישמע ברי יהודה ובחוצות ירושלים, יהודי בונה בית, ברוך השם, שמח בבניין, בסיוד, בחר את הקרמיקה, בחר את כל ה... אבסור הפנימי, משאיר שם מעלמה לבחה של ירושלים. זאת אומרת, וכל כך מודבע בקיום שלנו, ועכשיו שקיבלנו את המתנה הזאת, של להיות בתוך הטוב הזה, בתוך הברכה הזו, היכולת ללכת אל הכותל, לשפוך את הלב, היכולת ללכת או לבקש, או להשתמש במילותיו של דוד המלך, להודות על כל הטוב שבחיינו, אז אני בעצם מקדיש את הדקות הללו, לקחת את הדבר הזה שלנו נראה כל כך טבעי, לפחות לפני גילנו, ולחדש את ההתרגשות והשמחה סביב הדבר המופלא הזה. מקווה שלאור זה שאנחנו גם לאחר... ספירת העומר, זאת אומרת, עדיין בעיצומה של ספירת העומר, אבל אחר ל"ג בעומר תוכל גם להשמיע שיר מתאים בעניין. אפשר אולי גם להוסיף שזה גם בסמיכות ליום ההילולה של רב שלום קזווילר, אהובינו, שמפעם לפעם היינו זוכים להזכירו בהתוועדות זו. כן, אז מסופר שרב שלום קעלה לארץ ישראל, אז קודם כל הוא אמר לנכד שלו שהוא זה שדאג לסרטיפיקטים עבורו מהרבנות הראשית. ככה מסופר שהנכד כתב על דעת עצמו מכתב לרבנות הראשית שבה הוא מבקש שלושה סרטיפיקטים לסבא, לנכד, אבא כנראה היה בסיביר,
ולגביי, ואחרי כמה שבועות, רב שלום כמופתע לקבל בדואר זוג סרטיפיקטים. מה שנקרא, הגיעו שתיים מתוך שלושה. אוי, כן. והוא עולה, והוא מחליט לעלות לארץ שלומקה, שזה בא לו ככה בהפתעה, ובאונייה הוא אומר לנכדו, שלא יספר לאף אחד שהוא רבי, הוא זורק את הרביסטה לים. את הדרת האדמורות, נכון משהו? כן, כן. וזאת אומרת, ההבנה היא שלבוא לירושלים בפשטות, לבוא כאחד האדם, ירושלים היא האדמורות, ירושלים היא הרבה, אתה לא הולך להיות מלך בהיכל המלך. כן. זה לא חלילה לרדת על אף דמות אחרת, אבל זה בא לחדד את העניין מה כל כך היה חשוב לו, מה שנקרא לזרוק את הדרת האדמורות. והוא באמת במשך תקופה ארוכה, אף אחד לא יודע מי הוא. על, היו כמה סימנים איך הוא התגלה בסוף, אבל אחד מהם שהוא היה בבית הכנסת ניסנבק בעיר העתיקה, שהיה הבניין הכי גבוה באותה עת בעיר העתיקה, שמשם היה אפשר להשקיף על, על הר הבית, וערב אחד הוא מניח את הרגל על הכיסא, וצופה, מרכז את מבטו במקום המקדש, והגבאי שרצה כבר לסגור את בית הכנסת, אחרי תפילת ערבית, ביקש ממנו שיסגור בעצמו ויניח את המפתח במקום המתאים, ומסופר שכעבור שעות רבות, שהגיע גבאי לפתוח את בית הכנסת בבוקר, הוא ראה אותו באותה תנוחה בדיוק, עומד בריכוז מול מקום המקדש. אני מניח שאתה ואני יכולים להתרכז סביב איזה עניין 5 דקות, ואם נשקיע במיוחד, וזה מאוד ידבר עלינו, נעלה 7 דקות. כן. וככה לראות בן אדם 7 שעות מרוכז, הוא הבין שהאדם גדול הוא, וכמה מקום המקדש מדבר אליו, לאט לאט, הוא התגלה בעקבות אירוע זה. העניין הזה של הריכוז, כשמשהו באמת באמת נוגע לך בעוצם הנפש, אז זה כבר לא מאמץ עוד דקה ועוד דקה, אתה כבר מעבר למקום ובזמן. השעות, אתה לא חש שעברו 7 שעות או 8 שעות, הוא כל כך היה ב... נקרא לזה, זה הביטוי, דבקות למעלה מהמקום והזמן. אז הנה קישרנו גם את רב שלום קזווילר, שיום ההילולה שלו בחוו באייר ליום ירושלים על אהבתו הגדולה לירושלים, ואם תרשה לי להוסיף עוד אייטם, ואם תגיד שהגיע הזמן לניגון, זה אני בכל מקרה לחיים מוכן. קדימה, המילה אייטם בהתוועדות, אתה יודע, זה עוד שטיקל אתה צריך להגיד, אבל כן. בכל מקרה, ההתוועדות מכילה הכל, זה בעצם הסוד של ההתוועדות. לחיים, לחיים, רגע, רק על זה. אוקיי, תמשיך, כן. הרב נריה מספר בספרו שרב שלום קזווילר היה מדי ראש חודש, עולה לביתו של הרב קוק, להיות עמו בסעודת ראש חודש, הוא ראה את הרב קוק, הוא העריך אותו באופן לא שגרתי, זאת אומרת, מעבר למה שציפו ממנו, הוא ממש... דבק בו בצורה מאוד מיוחדת, רב שלום קזווילר ברב קוק, ובמיוחד בימי ראש חודש, שיש את העניין של להגביל פני רבו, אז הוא היה באורך קבע, עולה לביתו להשתתף. וכיוון שהזכרנו את הרב קוק, בעניין של כ"ח באייר, אז כדאי לציין שהרב קוק עלה לארץ ישראל בכ"ח באייר. כן. ובעת שהוא עלה לירושלים, להיות רבה של ירושלים, התאריך היה ג' באייר. ושני התאריכים הללו, התעלו אחרי זה בחייו, שבתפחד בייר שעולה לארץ הפך להיות יומה של ירושלים, וג' באלול שעולה לירושלים הפך להיות יום עלייתו השמיימה. שני הפיליות... רגע, אמרת ג' באייר הוא עלה לרבנותו, אז... לא, תפחד בייר הוא עלה לארץ. וג' באלול... וג' באלול שהוא עלה לירושלים, לימים בג' באלול זה היה יום עלייתו השמיימה. כן, כן. ואתה מציין שהזכרתי תוך כדי דיבור שזה הג' באייר. אני חושב. טוב, כך או כך, זה יפה מאוד שיש מי ששם לב לדברים, ואפשר, כמה טוב שאפשר לתקן, אם אתה מאמין שאפשר לשבש, תאמין שיכולים לתקן, וגם בדברים יותר משמעותיים אפשר לתקן מאשר... תיקון של חודש. יפה, אני גם מאמין שאם נסיים עכשיו, אז בעזרת השם נוכל לשמוע שיר, על ירושלים. לחיים, לחיים. לחיים, תודה רבה. להתראות.
נותרי שיר עדיין, שיר אני מזמור חדש, שהוא עתיק מיין, ומתוק מדבש. שיר שהוא עתיק מיין, ומתוק מדבש. שיר שהוא כבר אלפיים, ובכל יום. אם לא שרת לי שיר עדיין, שיר עלי מזמור חדש, שיר שהוא עתיק מיין ומתוק מיין.